אני לא נותן פרשנות, רק עובדות. אדוני היושב-ראש, אדוני השר, כנסת נכבדה, תודה לחבר הכנסת צרצור שהזכיר את המסרון, גם אני קיבלתי אותו אתמול, ואכן הוא מאיר את הדברים באור מציאותי מאוד. כל מפקד כיתה בצבא יודע מה זה אחדות האחריות והסמכות. הוא מקבל משימה, יש לו הסמכות לבצע אותה, והוא האחראי על ביצועה. אם הוא ייכשל, הוא ייתן את הדין. ידיחו אותו, ישלחו אותו לכלא. יש אחדות של אחריות וסמכות. וכך, חבריי חברי הכנסת, גם ממשלה. יש לה סמכות ברוב תחומי חיינו, אחדים מאיתנו סבורים שביותר מדי תחומים מחיינו. אבל יש לה סמכות לבצע. ויש לה אחריות. גם אחריות הביצוע וגם אחריות כלפי הבוחר. אם היא נכשלת, ישלח אותה הבוחר הביתה. יבחר ממשלה אחרת תחתיה. אבל אז נכנס בית-המשפט העליון, לצערי עליי לומר ברגל גסה, מה שנקרא אקטיביזם שיפוטי, הכל שפיט, ונכנס למעגל הזה. ואמר, בתחומים מסוימים אני נוטל את הסמכות במקום הממשלה. אני אומר לממשלה מה לעשות ומה לא לעשות. איפה הבעיה? אין לו אחריות על כלום. אם נגרם אסון כתוצאה מהחלטותיו, הוא לא אחראי על התוצאות. הממשלה שקיבלה ממנו את ההוראה לעשות או לחדול, היא עדיין האחראית. למרות שהסמכות ניטלה ממנה. ההפרדה הזו בין סמכות ואחריות, שנמצאת בבסיס של האקטיביזם השיפוטי, היא הרעה החולה שאותה אנחנו מנסים לתקן, במה שקוראים מתקפת החקיקה. בסוגריים, ראוי באמת בכל הצניעות לבוא ולומר ששר המשפטים של קדימה ולא של ממשלת הליכוד היה זה שניסה לתקן חלק מהעוולות האלה, ואינני זוכר את כל חלקי הבית מתנפלים עליו אז באגרסיביות כזאת, כפי שזה קורה היום מספסלי קדימה למשל. אבל אנחנו באים לנסות להחזיר את השפיות הזו לניתוק שבין אחריות וסמכות. וכשאנחנו באים לעשות את זה, אז אותו חלק של הבית שהעם בבחירות נטל ממנו את הסמכות, רוצה להצטרף למעגל בית המשפט, למעגל אלה שאין להם אחריות, אבל הם דורשים את הסמכות, ורוצה להקים קול זעקה נוראה כלפי מי שבא לשים גדר להתערבותו של בית המשפט בתוך סמכויותיה של הרשות המבצעת. או במילים אחרות, דיקטטורה. תודה רבה. תודה רבה לחבר הכנסת אריה אלדד.